אוקיי, אני עומד מולו ואני נותן מכה, אני יכול לקבל מכה, תוך כדי מכה. אוקיי, זה, נגיד, תעשה הגנה ואז תשובה, הגנה ואז תשובה, הגנה ואז תשובה, הגנה ואז תשובה, יופי. אבל יכול להיות שאני אתן, ואז הוא נותן לי את הג'אב קרוס הוק. אני צריך שהידיים שלי יישארו פה. Thank you.